משלב שהקפה עובר כליה, זה שלב מאוד קריטי, כי הקפה מתחיל להיות חשוף ורגיש מאוד לסביבה. קפה מאוד רגיש לחמצן, טמפרטורה ולחוט. זו הסיבה שמרגע שהקפה נקלע, הוא נטחן ונארז בתהליך מאוד מאוד מהיר, במערכת סגורה, כאשר המטרה שכל התהליך היא להקטין עד למינימום את רמת החמצן שבתהליך. מה שקורה, החמצן שבאוויר מתחיל תהליך של חמצון בקפה, וזה תהליך שפוגם בטריות הקפה ופוגם בטעם ואיכות הקפה. אנחנו פיתחנו תהליך מאוד, לאחר שנים רבות של מחקר ופיתוח, תהליך שמאפשר לנו מרגע שהקפה נטחן עד לרגע שהוא מגיע לאריזה, והאריזה היא אריזה מגנה, חצי שעה. ככה שהצרכן בסופו של דבר, ברגע שהוא פותח את השקית, מקבל מוצר בטריות מקסימלית.